טוב, אז הסרטון של היום זה קצת על עצמי. אז מי שלא יודע, אני קורן פרנקל ואני אחד החברים הטובים של SP ביטבוקסר, מי שלא מכיר, קוראים לו שקט פתלייה, חבר טוב מאוד שלי. אני גם חבר טוב מאוד של My World וכל הבנות שצופות ומי שמכירה, וביוטי בוי שקל אני חושב, או וורלד בוי שקל, אני לא זוכר מה השם שלה, אני חושב שזה ביוטי בוי שקל, אבל אנחנו מכירים בזכות הלהקה, להקת משנים כאילו ביחד. אז אני קורן, אני בן 13 עוד מעט, ואני בלהקת משנים כיוון 3 שנים. אני נחשב שחקן, אני כבר עשיתי תפקיד ראשי אחד בהצגה, תפקיד כמעט ראשי בהצגה, ותפקיד מאוד מאוד קטן בהצגה הראשונה שלי. בהצגה הראשונה שלי אני שיחקתי פיון, שזה היה כאילו פייה ובבן. בהצגה השנייה שבה אני שיחקתי תפקיד ראשי, קראו לי רוברט. אני אראה לכם לפעמים קטעים מהצגה, ובשלישי עשינו את הצגה יפה והחיה, ואני שיחקתי את שוני, מי שלא מכיר. אז עוד לעצמי, יש לי כלב, יש לי אמא ברור ואבא ואחות, לצערי. אבל רוב הזמן אני עסוק ביוטיוב, בכן, כאילו, אני מחפש סרטונים, אני אוהב לראות את זה, אני אוהב לעשות סרטונים, אבל גם אני אוהב לשחק, ואני אוהב להיות על במה ולראות את הקהל, אחר כך בסוף מבקשים להצטלם איתך וכל הדברים האלה. זה מה שאני אוהב, כאילו, בעיקר. אני אשחק במחשב, בגיימינג, כאילו, המשחקים שאני הכי אוהב זה פוסטל 2, וולפנשטיין, כל הסדרה, אני ממש אוהב אותה. אני מאוד מאוד גם אוהב Five Nights at Freddy's, כל הסדרה, יש לי את כל הסדרה, גם של המעריצים. זה החדר שלי, ויזיה, ארון שלי, אני, והמיטה שלי. המיטה שלי כיפה. טוב, אז אולי אני עכשיו אתקשר לחבר להגיד לו שאני ביוטיוב ושיגיד שלום. לקח יש לי אינסטגרם, מי שלא יודע איך קוראים לי קורן F. הנה אינסטגרם, והנה מי שלא יודע, שקד דוד, ביוטי בוי שקד, מחבקת כיסאות. יש לי 185 ואני מצפה שכולכם תעקבו אחריי ואז יהיה לי הרבה עוקבים, וככה אני אוכל יותר לדבר איתכם ברשתות. אני אתן את המספר שלי למי שרוצה, אוקיי, בוא נתקשר ל-SP ביטבוקסר. זה החבר הכי טוב שלי, SP ביטבוקסר. אני מכיר ממש בגיל קטן, בלימוי. השיחה מועברת לטעם קולי.
חצי סבל. אוקיי. בואו נקשר. מי שאני מגיע, יש לי את המספר של ג'ורדי, ירדן ג'ורדי פד. חבר שני הכי טוב שלי קוראים לו כפיר. למה יענה? כפיר? תגיד שלום. תגיד שלום. אני מצלם סרטון יוטיוב, אני החלטתי להעלות אותך על הרשת. אני מצלם סרטון ביוטיוב לערוץ שלי. דפוק. אוקיי. אז כפיר, מה אתה יכול לספר להם, לצופים עליי? כאילו החלטתי לעשות עכשיו בלוג על עצמי, לספר עליי. מה אתה יכול לספר עליי? מה אני כאילו אוהב לעשות הרוב? איזה ילד אני? חבר טוב, באמת. חבר טוב. אחד שאפשר לסמוך עליו שלי, מה? אחד שאפשר לסמוך עליו? נכון, נכון. הכל נכון. מה? אתה יכול לדבר אותו בפתיחות? מה? מישהו שיכול לסמוך על הטיסות ועשת עם מצב. אני... טוב, אז אולי פעם הבאה הוא יבוא אלינו לערוץ ונראה אותו ונצטלם ביחד. אז יאללה ביי. זה היה לא מהעולם הזה. בסך הכל, אתם רואים, אני בן אדם טוב, אני אוהב לעבור גבולות. אוקיי, אני אספר ביוגרפיה שלי. נולדתי בגיל שנה, ואז הגעתי לעכשיו. יאללה ביי. נתראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי. לפני יאללה ביי, בסרטון הבא אולי אני אצליח להראות לכם משחק. או שאני אגנן גם במיינקראפט ונשחק, או אני אשחק בפוסטל, או שגם נשחק בפיבוט, נראה לכם אנימציות מגניבות. טוב, אז יאללה ביי.